פרויקט המכונה המופלאה זה פרויקט של קדם עתידים, שמצריך הרבה אנרגיות והשקעה, תרתי משמע אנרגיות, כי המכונה בעצם צריכה להיות מורכבת ממעברי אנרגיה, שבסופו של דבר צריך לקרות איזושהי פעולה בסיסית, יומיומית. אז המטרה של המכונה השנה זה להדביק פלסטר לכל מקום. בא המורה לכיתה, הוא הסביר לנו על המכונה המופלאה. כל אחד זרק פה ושם רעיון. חיברנו את כל הדברים. תכננו את כל הפרטים, מה יהיה, מה נעשה, מה צריך להביא, מה צריך לקנות. השתמשנו הרבה בדברים שלמדנו בכיתה בשיעור פיזיקה. העיקרון הפיזיקלי הוא מעבר אנרגיה. כלומר, מעצם אחד צריך לעבור, מאנרגיית גובה למשל, צריכה לעבור אנרגיית תנועה, אם עצם נופל. כל אחד חשב, זה רק רעיון, היה סיור מוחות ובין החברים בקבוצה, וככה כל אחד בנה את המעבר שלו. מהתחלה דומינו, אחר כך למסילות, וראינו שזה עובד. המשכנו לדברים יותר גדולים, וראינו שזה עובד גם עם דברים שנופלים, חוק מנוף, כל מיני דברים כאלה. עשינו צוותים וראשי צוותים, צוות הציוד, צוות עיצוב ועיצוב המכונה. העקרונות הפיזיקליים והכימיים שהשתמשנו בהם במהלך המכונה המופלאה היו האלקטרוליזה, חוק הסיפון, חוק המנוף, חוק הציפה. אנרגיה קינטית, אנרגיית חום, אנרגיית תנועה, ויש פה גם אנרגיה אלסטית, אנרגיית קול. שמפעילה את המכונה בעצמה, וזה מאוד מעניין כל הדברים האלה. כולנו עבדנו ביחד. אם מישהו רוצה עזרה, כולנו היינו מוכנים לעזור. אנחנו מכיתות שונות, וגילינו באמת אנשים חדשים ועבודת צוות. העבודת צוות שלנו מאוד חיברה את כל התלמידים, זה היה מאוד כיף וחיבר בין כולנו. נהניתי מהתהליך, מהחוויה שהיה ביחד, מלמידה מאתגרת ומשמעותית. משרד החינוך היום מדבר הרבה על למידה משמעותית, אני חושב שאין למידה יותר משמעותית מאשר הפרויקט הזה של מכונה מופלאה. זה החזיק בנות פה עד 12 בלילה, אפילו יותר. זה יצר שיתופי פעולה מדהימים. זה גם קידם את האנשים בכיתה. הבנות חיברו את הדברים ולא רק קישטו, אלא גם בנינו וחשבנו על רעיונות. וגם הבנים בעצם קישטו וגם בנו רעיונות. פעם זה כולם היו ביחד, שילבנו. כן נהניתי מהתהליך בבניית המכונה, שחשבנו על רעיונות ביחד, ואנחנו רואים אותם עכשיו בחיים האמיתיים. לראות את המכונה עובדת זה כאילו נתן לנו כאילו ביטחון להבין שאנחנו יכולות לעשות את זה. אני הרגשתי, כשראיתי את זה, הרגשתי בגאווה. היה מאוד כיף וטוב לדעת דברים חדשים, דברים שאתה לא לומד בכיתה רגילה. זה קירב אותי לתחום של פיזיקה, ולמדנו פיזיקה בדרך יותר חווייתית. נהנינו מכל הלמידה ומכל הבנייה. אני תמיד אהבתי מדעים בכללי מאז שאני קטנה. אני הולכת שנה הבאה למגמה של פיזיקה וכימיה. אני מרחיבה את המקצועות של פיזיקה וטכם. 5 יחידות פיזיקה, 15 יחידות טכם. אני מקווה לעשות 5 יחידות במתמטיקה ופיזיקה. המסלול שלנו בבית ספר זה להרחיב 5 פיזיקה, מתמטיקה, אלקטרוניקה. אני רוצה פיזיקה ואולי גם ביולוגיה. תמיד היה לי את החלום של ללכת לכיוון הפיזיקה ולהפוך למישהו בכיר שבאמת תורם ועוזר. אני בעתיד רוצה להיות מדענית, להתעסק בכל התחום שקשור לפיזיקה וכימיה. יש לי חלום להיות מהנדסת בניין. אני רואה את עצמי בעתיד סוג של מהנדס או הנדסאי, כאילו או תוכנה או אלקטרוניקה. אני רואה את עצמי עובד במקצועות יותר של הנדסה או של מחשבים. כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות טייס. יש לי חלום להיות ממציא. אני מכירה הרבה בנות שגם רוצות ללכת למקצועות המדעיים, ורוב הכיתה שלי הולכת למקצועות המדעיים ומכוונת לזה, ואנחנו ממש אוהבים את המקצועות האלה ואנחנו לא מוכנים לוותר עליהם ולא על החלומות שלנו. Cause this is our world, this is our time, yeah. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our plan.
won't stop dreaming.